הסגל עלה, הסגל כבר הגיע, שהיה ביום שלישי הוא עלה, וביום יום רביעי אנחנו הגענו לנחל אלישע, שם אני קיבלתי את התפקיד להכין את רשימות השמירה. אז כרגיל אתה עולה ראשון לשמור, הייתי בשין ג' בסביבות שעה חמש משהו, שש וחצי ארוחת ערב, וכמובן הישמעאלים למה שיתנו לנו לאכול ארוחת ערב ראשונה, התקפה על היחזות נחל. אני בכוונה אומר היחזות נחל, תכף אני אגיד למה, זה עדיין לא התקפת מוצב. והלוחמים ברשות המפקד אמיר זוהר יוצאים לסוללה, ולא סוללה, מין סוללה, כן, המערבית של היחזות, משיבים אש על ההתקפה, וכשיש שקט שקט ורוצים לחזור לשגרה, אחרי שהם שוכבים על הסוללה ויורים ומשיבים אש, ומשיבים אש גם זו תקופה שלא משיבים אש, היה צריך אישורים מאוד גבוהים, טה-טה-טה, כל ירי, כן? היה רק הסכמים, כן. ואז כשאמיר זוהר מסתובב בחולת לחזור לתוך היחזות נחל, יש צלף פלסטיני על עץ גבוה שם, על דקב השנטוני, הוא מקבל כדור אחד. מקבל כדור אחד פה, בצד השמאלי. אני יוצא רגע. ואז אני שומע צעקות בשין ג' עמית החובש, עמית החובש, ללכת לבונקר. יש, למוצב יש, לחזות נחל יש, כן יש בונקר, אבל תת קרקעי עוד מלחמת ההתשה וכל הכבטר צמרדפים. ואני יורד לבונקר ועל האלונקה יש שם את המ"פ, והיה שם כבר עוד חובש, ו מנסים עם האמבו, יש פעולות החייאה, אני מנסה להכניס את האינפוזיה, את העירוי, והפציעה שלו, אני בכוונה עכשיו רוצה לעצור פה, להגיד משהו. כשיש התפרעויות בגרש כדורגל, או שיש את האלימות של המשטרה כנגד המתנחלים בהמונה, כשמגיעים לחדר מיון זה נראה זוועה. הרבה דם, הרבה קטשופ, זה כמו שאומרים בסרטים, אבל הפציעות שהיו פה בטרור שאנחנו סובלים, זה כדור אחד שעושה הרבה הרבה בעיות. הכדור נכנס פה, פגע בקוטב הריאה, קרא את אבי הארוכים, ורק כשאני בא להכניס את העירוי, אין דם, זאת אומרת, הפגיעה היא כוח, אתה לא יכול להכניס את העירוי. אנחנו עם התמימות שלנו ממשיכים בהחייאה, וממחנה, מהמפגד, ממחנה נבו מגיע התאגד, הרופא, וממשיכים קצת בהחייאה, והוא קובע מוות. הקטע מבחינתי הכי קשה שהיה סיפרתי גם אשתי, זה היה לקחת את אותו טלפון נוקיה בצבע, כמו בצבע של העלים האלה, אני זוכר את הצבע שלו, ולכבות אותו. אתה מרגיש כאילו שאתה מכבה לב, מכבה את המוניטור של בן אדם, מכבה את זה גם כדי שלא יהיה קטע שהאישה מתקשרת פתאום. ואם אתמול שמעתי את האוגדונר של 162, נדב לוטן, התראיין אתמול אצל וילנסקי וסודרי בכלי צה"ל, זה 25 שנה לאסון המסוקים. הוא היה סרן, הוא היה בבופור לקלוט את המסוקים, ומי מתקשרת אליו? שולי מועלי מתקשרת, כן? ואני חושב שהוא היה גבר, בלי תרגילים ובלי השתהיות. הוא אמר לה, שולי, המסוקים התרסקו וכנראה ניצולים. זאת אומרת, הוא לא גמגם ולא תרגילי השעיה. אחר כך נשארתי שם, עוד לא הגיע צוות רבנות, לא היה את
כל האיסוף של כתמי הדם, אני טיפלתי בהם, ואספתי את הכל, את הבגדים, בתוך שק גדול, ואת הנעליים, הכל, דאגתי שהכל יסתדר, ועליתי את זה לאמבולנס שייצא. אחר כך היה שוב פעם התקפה על המוצב, עוד פעם התקפת ירי, וכמובן מי מתקשרת? האישה, כי היא שומעת את זה במצפה רחוב שניגר, שומעים את ההתקפה, הטנקים יורים. היא גרה במצפה רחוב. כן, פה, כן. היא עדיין גרה? היא תושבת? אשתי, לא, אשתי מתקשרת, לא אשתו, לא, אשתי מתקשרת. סליחה, כן. אשתי מתקשרת, כי גם, ואז גם הם התחילו, אנחנו בצד הצפוני, כי בצד הדרומי, מהמלון שמעל הקזינו, התחילו להתקיף את בית הערבה. אשתי מתקשרת אליהם, מה קורה? אמרתי לה, הכל בסדר, מה? הכל בסדר, הכל בסדר. מה, איפה אנחנו? אנחנו בבית ג'וברי, מתאמנים, הכל בסדר. מה אני שומעת? שומעת את המטווחים, הכל בסדר. אבל למחרת, שהגענו פה להלוויה, פה בגלון, ושכבר הכל משודר, וכבר מגיעים אנשים, מצליחים לדבר. אני אדלג, צריך לדלג, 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 לדלג. היו בתור חודש התקפות על המוצב, כמובן אחר כך צהל מביא שופלים ומרימים סוללות גבוהות ובטונדות והופכים את זה למוצב ומגיע גם מופז, ובי כשמופז מגיע, כבר שניים יודעים, מופז הרמטכ"ל, אבל הגיע גם, למזל שבאותו תקפת מוצב שמופז הגיע, גם היה סגיב, ראש הגייס של השריון, והוא התלהב. אני באותו מזל הייתי, באותו פעם הייתי על הבונקר למעלה והייתי לידו, ואז הייתה התקפה, אמרתי, יש אישור לירי? יש אישור, כן! והטנק ירה. אני זוכר שהיה איזה יום שישי אחד שהייתי גם למעלה על המוצב, על הבונקר למעלה, שהוא היה גם עמדת תצפית כותי, והיה את הפיגוע הראשון על כביש עוקף יריחו, על האוטובוס שנפגעו שם אזרחים, והיה לי עוד פעם להיות שם על העמדה, ותמיד מזכיר לי זה הסמל, אבר, אומר לי, אתה תמיד היית מוציא את הראש ומכווין את הטנקים, אתה לא שמחת, יש מעל ירחושת מוצב דיה, ליד הדוק, עם כל הטכנולוגיה שהוא צריך להכווין גם את הטנק, איך לראות בדיוק, אבל אומר, אתה תמיד יש לך את זה. אני חושב שמעכשיו אני יכול להפסיק לדבר ולתת לזה כבר להוביל את הטיעון. יישר כוח! דברים מרגשים. בעיר אליעזר, בסמוך לקיבוץ גלאון, יצאנו מבית העלמין של קיבוץ גלאון. וזו הייתה עמדה קיצונית, יצאה להפוגעה לקריית משפטה לשמור. והקיר, בקיבוץ עצמו היו עוד אנשים ועוד כוחות מבחוץ. והפולש המצרי כבר היה פה, כבר הגיע מדרום. נכון, הוא הגיע מדרום, הוא רצה גם להגיע לירושלים. הכביש דרך חברון, זאת אומרת, גם עלה לכיוון באר שבע וגם מפה להתחבר לכביש חברון. למה היה חשוב לפולש המצרי להגיע לירושלים? נכון, זה לא מדויק. הוא לא רצה שעבדאללה המלך הירדן יתפוס שטחים. אז הוא בסדר, זה ההיגיון, אז זה עוד יותר לחץ אותו, למרות שהכוח המצרי לא היה צבא גדול, אבל חדש ומצוקמק. הצבא הירדני, על פי ברית, היה טוב לכולם. אז הדרך חוצים את נחל גוברין, אנחנו בכניסה ליד יער גוברין, מצודת גלאון, הנה המים ועונים. כל ירוק. מערת אילנה. Thank you.
לא, השם ישמור, מה אתה צריך מכשיר? הרוח מפרד, שומע הכל. חירבה. שם סניאת. תסתכל. שם סניאת? כן, תסתכל, תסתכל, מה תורה מסביבך? הוא היה פרסי? תורה חצר, כן, תורה חצר. יפה פרסי כבר. הנה עוד חומה, תסתכל. תורה, יש פה חצרות, זה פשוט מצודה. נראה כחפי המדרגות. מדרגות נורות, רואים שזה מקווה? כן. מדרגות יפות מאוד, מקווה. זה מקווה לפני שהתפללו. באו להתפלל. זה מקווה ציבורי, וזה כולם ציבורי, שני דברים. כן. עכשיו מפה כנראה הכניסה הייתה, זה המסגר. לא, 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 היציאה. ניסיים משם, וזה בית המדרש, כמו בחיבת מורות בשטח יש 101 תיקה ויערה המלאכים.